טוב, יש לכולם, כותבים מה שכותבים. זה ערוץ שלי. טוב, יש להם, אבא שלי קנה לי עכשיו, בגלל שעבדתי לו, לבורקראי בייבי, זה כל דמות שלך בגלל שעבדה לו בעבודה. אני רוצה את כל מה שיש כאן, והאחר אני לא רוצה את הצפרדע. אני רוצה את הדובי ואת הסיקרט אם אפשר, אני רוצה כמעט את כולם חוץ מהצפרדע. טוב, אז אני רוצה את הסיקרט. את הסיקרטים ומתנה. אני רוצה את הסיקרטים. רגע, חכי. אני רוצה לפתור. אבל מפה. וואו, איזה מספק. אבל אני לא עושה ככה. שאלה נראה את הכרטיס. תשאירו לנו. מה? אוקיי. רק מה שהיא לא רצתה יצא לה, מה שהיא לא רצתה. אבל הכל בעצם, וואי, לא חשבתי שזה כזה חמוד. רגע, זה הצפרדע? יואו, תראו, מה שהיא לא רצתה, הכל מה הסיכוי שיצא לה הצפרדע. באמת. כן. אני רציתי להגיד שיצא לירקות. טוב, יאללה.